במסגרת כל מבצעי העלייה של נפש בנפש וסוכנות ומשרד הקליטה, ואנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלך. אז אני עשיתי עלייה באוגוסט עם נפש בנפש, דרך תוכנית גרעין צבר, שזה אנשים שעלו מארצות הברית, סטודנטים, שהם הולכים לשרת בצבא, אז למען האמת אני אמורה להתחיל לשרת בחודש הקרוב. וזהו, אני הייתי באוניברסיטה, למדתי הנדסת גנטיקה, אני גדלתי בניו יורק, ואחרי שאחותי החליטה לעשות את הסל אחרי התיכון, להתגייס ולשרת את המדינה, לא היה דבר כזה שלב מאוחר מדי, גם בגיל 22 אני עליתי לטיסה של נפש בנפש, ועכשיו אני פה בארץ לשרת. ההורים שלכם ישראלים? לך קוראים עומר, ולה קוראים שרון נדמה לי. עמית. אז זה בעצם הורים שעזבו, והבנות שלהם מחליטות לעשות את הכיוון ההפוך. למה? אנחנו נולדנו בארץ, ואנחנו עברנו בגיל צעיר לארצות הברית, שם גדלנו רוב החיים, ועכשיו עמית חזרה לארץ לפני שנה, ואני עקבתי אחריה, ועכשיו אני פה. והתקופה הזו, אמרת לנו, לא מעוררת בך שאלות, אלא להפך, אפילו יותר ביטחון בהחלטה. לא ראיתי את אחותי כבר חודש, היא עושה תפקיד מאוד משמעותי עכשיו בצבא, והיא המקור ההשראה שלי, במיוחד עכשיו במלחמה, ואפילו לפני, בגללה אני עליתי לארץ. המצב עכשיו זה הסיבה שצריך לעלות לארץ. זה המקום, למרות המצב הביטחוני ולמרות המלחמה, אני מרגישה פה הרבה יותר בטוחה מה שראיתי מרגישה בארצות הברית עכשיו. תסבירי, זה משפט שחשוב להתעכב עליו, זהו, בדיוק, לשם רציתי לקחת אותך, לקמפוסים. למדת שם הנדסת גנטיקה, את מכירה גם את ההוויה בקמפוסים בארצות הברית, להיות שם, יהודייה, תומכת ישראל, ציונית, והכל בצורה פומבית וגלויה, זה לא פשוט בימים האלה. לא, ממש לא. אני רואה סרטונים מהקמפוס שבו למדתי ואני נחרדת. הקמפוס שלי יש בו את החב"ד הכי גדול בכל אוניברסיטה בכל ארצות הברית. איפה למדת? יש שם סרטונים ב-Rutgers University בניו ג'רזי. לומר שאם הייתי שם עכשיו הייתי מרגישה בטוחה ללכת עם חצאית בשבת לתפילה, הייתי אומרת שלא. יש אנטישמיות רבה מאוד בקמפוס. אני מקבלת סרטונים מחרידים וכל הדברים שהם מנסים לעשות. הם עשו שולחן לכל הנהדרים וכל החטופים, ופרקו להם את השולחן. They're ripping up את כל השלטים של החטופים שהיהודים פרסמו באוניברסיטה. אז זה מאוד מאוד קשה לראות את זה מהצד, ואפילו אמרתי לחברים שלי באוניברסיטה, יותר טוב לכם להיות פה בארץ, הרבה יותר טוב, כי פה יש צבא מקסים שמגן עלינו, כולנו מתחבקים אחד עם השני, ואין שנאה בין אחים, אנחנו כולנו פה ביחד. זה משהו שרק בתוך הקהילה בארצות הברית יש. אם אתה הולך מחוץ לקהילה, אין את זה. תגידי, את חושבת שיכול להיות מפנה אצל יהודי ארצות הברית, או שאת באמת טיפה בים, הורים ישראלים, אנחנו חושבים את העברית שלך, את הזהות שלך, או שמיליונים של אחים ואחיות שלנו מתעוררים עכשיו, בעיקר בגלל מה שקורה בקמפוסים, רואים את הצביעות, רואים איך אפשר בעצם לתמוך בחמאס אחרי השביעי לעשירי, גם לפני, אבל עכשיו היינו מצפים להתעוררות, היא לא מגיעה. את חושבת שיהיו לזה כל מיני השלכות? כל פעם שיש מצב ביטחוני, זה קורה בקמפוסים, זה לא משהו שהוא חדש, במיוחד באוניברסיטה שלי, וכל ה-Ivy League Universities זה תמיד היה ככה. אני מאוד מקווה שיהיה התעוררות. אני יודעת שאנשים עובדים מאוד קשה כדי לעשות הסברה, אני יודעת שאני והחברים שלי, שאנחנו מחכים להתגייס, אנחנו יודעים שהדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות כרגע זה הסברה, כל מי שיודע אנגלית, לעלות סרטונים, לנסות לדבר עם אנשים, לדבר אפילו עם חברים. אי אפשר לשנות דעה של מישהו שהוא טיפש וחושב שחמאס זה משהו שצריך לתמוך בו, אבל אפשר לנסות להסביר סיפורים אישיים של חברים שלנו שהם בצבא, או אנשים שאנחנו אוהבים שגרים בדרום, אפילו לעלות סרטונים שאנחנו רצים בצבע אדום. כל דבר שאפשר לעשות ולהסביר, זה מאוד מאוד חשוב כרגע, ואני מקווה שאנשים יתעוררו. את יודעת, את אומרת, יש משוכנעים, אתה לגמרי פרו-פלסטיין BDS, אבל יש באמצע, המון באמצע, שלא יודעים, ולהם יש את אומר שתגיד להם בקמפוס. אז עושים מה שאפשר לעשות, אני מאוד פעילה עדיין עם חב"ד, אני מנסה לדבר איתם כמה שאפשר, וחב"ד והילל, וזה באמת העמותות היהודיות היחידות שיש בקמפוסים, ואני יודעת שהם מנסים לעשות כל מה שאפשר, אבל לא יודעת, זה מי ששתק
בשואה ועכשיו שותק, אז הוא יודע באיזה צד הוא נמצא. וזה מאוד חשוב אפילו את העברות שלפי דעתי הן לא כאלה קיצוניות, להראות את זה ככה לעולם. עכשיו אי אפשר לשתוק. עומר, אז ברוכה הבאה. ומה אומרים ההורים? אולי הם רוצים בעקבות שתי הבנות שלהם גם לחזור? אני מקווה מאוד שהם יחזרו. עדיף להם להיות פה מאשר להיות בחו"ל. אמא ואבא רואים את זה והם יודעים שהם צריכים לחזור לארץ. הם רואים. אבל הם יודעים שאנחנו פה, אי פעם לא רצינו וציפינו שזה יהיה המצב, אבל להיות פה עכשיו זה הדבר הכי משמעותי שאפשר לעשות, וזהו, אני מקווה שהם גם יעשו את הצד הזה. תודה רבה, שבת שלום, תודה. שבת שלום. סיוון, אני חושב שבנקודה הזאת חשוב להגיד שבאופן אולי חסר תקדים יש התגייסות מטורפת